ומכאן ונימה שונה מאוד לחלוטין למדינת בוטן באסיה השוכנת בהרי ההימלאיה. כ-700 אלף תושבים במדינת בוטן הידועה כמדינה סגורה ומסוגרת למבקרים מן החוץ. לפני 3 שנים העביר המלך של בוטן את סמכויותיו לממשלה נבחרת, והמדינה הקטנה והסגורה החלה להיפתח לתיירות מבחוץ. השלטון אפילו החל להשקיע בתשתיות למען תיירים. הערב אנחנו מביאים הצצה למדינת ההרים הזאת. הצלם ברי לוינסון, חברנו איש הערוץ הראשון, ביקר באחרונה בבוטן, וטובה ביאלה מביאה את סיפורה של המדינה המסתורית כל כך. פחות תיירים, פחות חתירה של תרבות מערבית קלוקלת. כך האמין המלך הקודם של בוטן, והעדיף להשקיע משאבים בפיתוח שירותי בריאות, חינוך ותזונה. על תשתיות לתיירות הוא חשב שעדיף לוותר. אבל עם המעבר למשטר דמוקרטי חוקתי, לפני קצת פחות מ3 שנים, חל שינוי. הממשל החדש רואה בתיירות מקור חשוב להכנסה, ומתחיל לפתח תשתיות מתאימות. כך למשל, נמל תעופה חדש, שני במספר, כבר נמצא בשלבי הקמה, ומספר התיירים הנכנסים למדינה עולה בכל שנה. אמנם לא בכמות גדולה, לפחות לא במונחים מערביים, רק כ-1,000 תיירים יותר בכל שנה. I'm really impressed. It's a really different country and I did quite some traveling all over the world, but I think it's a really unique place. That's תפיסת העולם הבוטנית רואה בגלובליזציה איום ומבקשת להיכנס אל המאה ה-21 לאט ובזהירות. הבודהיזם הבוטני רואה בטבע ובהמשכיות ערך עליון ומקפיד לפתח תיירות אקולוגית שלא תפגע בקיים. Too many tourists can be quite damaging to the culture of a country. So I think it's important that there is some restriction on tourism. It's very important that with a growth of tourism one does not end up killing the goose that lays the golden egg. כמה פסגות מושלגות ותוליות קורצות למטפסי הרים הפתקנים, אבל הבוטנים מאמינים שכאן גרים האלים, ולכן מעולם לא התפתחה תעשיית תיירות טיפוס. כך משתתפת האמונה במשימת השמירה על איכות הסביבה. ברי לוינסון, צלם הערוץ הראשון, נסע לצלם מה יש לבוטן להציע לתייר. נשבע מיד בקסם המקום ובחר להתמזג, להיות כמו כולם. ברשות הרבים חייב כל אזרח בבוטן ללבוש את הג'ו. שילוב יצירתי של גלימה ומעיל שעוטף את הגוף בדרך שרק המקומיים יודעים לעצב. גם מי שעוסקים בספורט הלאומי, קליעה בחץ וקשת, לובשים ג'ו. הרחוב ההומה בעיר הבירה טימפו הוא מקום מצוין לבדוק את משמעות המושג שמנחה את הנהגת המדינה כבר 10 שנים, העושר הלאומי הגולמי, על משקל התוצר הלאומי הגולמי, מושג שמבטא את החשיבות שמייחס השלטון לשמחת החיים של התושבים. I do think that providing physical education is part of gross national happiness. Are you happy? Yes. Why are you happy? Because our government is providing free education, no? That's why. The who have money, that is gross national happiness. Like we people who have the income is very low, the gross national happiness does not apply to us. לריקוד יש תפקיד חשוב בדת. הוא מביא שמחה לבני אדם, אבל לא רק זאת. דרך הריקוד אפשר להעביר לציבור מסרים חשובים ולהדריך אותו למעשים נכונים. מה שנראה סתני ומפחיד לעיניים זרות, איננו כך בעיני אנשי המקום. הופעתו של מלאך המוות, לדוגמה, נועדה ליצור היכרות עם המוות, להשקיט את הפחד מהעולם הבא, שכן גלגול נשמות הוא יסוד חשוב בבודהיזם. הריקודים מניסים את הרוע, אבל לא הורגים אותו. הוא יישאר תמיד, ולעולם יהיה צורך לגבור עליו. הדמויות מייצגות ערכים דתיים, והקהל מזדהה איתן. כאן, במחוז ג'קר, אשר במרכז המדינה, חוגגים בכל אוקטובר את חג צצו,
גירוש הרוע. החג נמשך ימים אחדים וכל המשפחה משתתפת. הנפת המסך הגדול היא אחד מסיעי הטקס. התבוננות בדמויות המצוירות של בודהה מנקה את האדם מכל חטאיו לשנה שלמה. To come here and with the idea of compassion and acceptance, that's probably the main thing I learned here is this acceptance in the non-judgmental attitude, which I think is the primary piece with the influence of Buddhism. And you get to see that in the happiness here, and when people laugh, they laugh with you. And I realize that smiles is a very important piece of happiness, and it releases serotonin in the brain, and that makes us all feel better. לצד החלק הבידורי של חג הצצו, יש גם תפילה ועיון בסוגיות דתיות, אבל מחזה כזה, דיון של תלמידי חכמים בחצר לאחר השיעור, הוא מראה נדיר. We are discussing the syllables which we have studied, the morning syllables. When you see, you will see like a quarreling on them, but we are discussing about our study. הדיון סוער, אבל זה רק טקס שבו כללי משחק ברורים. מחיות כפיים הן סימן לתשובה קולעת, נגיעה בראש אומרת שהתשובה לא נכונה. בוטן שומרת על סגירות וייחוד, אך מושפעת משכנותיה. את סמל הפריון, למשל, מאמץ הבודהיזם הבוטני מיסודות הינדים, את דגלי הברכה והנדר, ועימם סממנים רבים אחרים, מהמסורת הטיבטית. בוטן שומרת על קשרים טובים עם רוב מדינות העולם, לאו דווקא קשרים דיפלומטיים רשמיים. שגריר ישראל בהודו נפגש לא מזמן עם המלך הצעיר החדש. בשיחה עם המלך ועם שרים אחרים, דיברנו על אפשרויות להגביר קצת, להגדיל, את שיתוף הפעולה בין ישראל לבין בוטן. הוא מעריך על גבול המעריץ את ישראל, אבל בעיקר הוא רוצה עזרה בפיתוח, בסיוע, בהכשרת רופאים, בהכשרת אנשי חינוך ובחקלאות. מי שיבקר בבוטן יוכל לבחור ממה הכי כדאי להתפעל. מהפלא הזה, מעשה ידי אדם, או ממופע טבע. חיזיון אקלימי שמתגלה בעוצמות כאלה רק בחלק זה של העולם.